מידה גדול הוא מסך חמקמק. הוא מייצג כמות של מידע דיגיטלי שלא נוח לאחסן, להעביר או לנתח. למידה גדול יש נפח כל כך גדול שהוא מכריע את הטכנולוגיה של היום ומאתגר אותנו ליצור את הדור הבא של כלי ושיטות אחסון מידע. אז מידע גדול אינו דבר חדש. למעשה, הפיזיקאים בסרן התמודדו עם האתגרים של המידע הגדול המתרחב ללא הפסקה במשך עשורים. לפני 50 שנה, המידע של סרן היה יכול להיות מוחסן במחשב בודד. אוקיי, אז זה לא היה מחשב רגיל, זה היה מחשב מרכזי שמילא בניין שלם. כדי לנתח את המידע, פיזיקאים מסביב לעולם היו נוסעים לסרן כדי להתחבר למכונה העצומה. בשנות ה-70, המידע הגדול, הממשיך לגדול, היה מחולק לסטים שונים של מחשבים, שצצו כמו פטריות בסרן. כל סט היה מחובר ברשת יהודית שפותחה עבורו. אבל פיזיקאים שיתפו פעולה בלי מחשבה על הגבולות בין הסטים, ולכן היו צריכים לגשת למידע בכולם. אז חיברנו את הרשתות העצמאיות ברשת סרנט שלנו. בשנות ה-80, איים של רשתות דומות שדיברו בניבים שונים צצו בכל אירופה וארצות הברית, והפכו גישה מרחוק לאפשרית, אבל מייגעת. כדי להקל על הפיזיקאים מסביב לעולם לגשת למידע הגדל ללא הפסקה שמאוחסן בסרן בלי נסיעות, הרשתות היו צריכות לדבר באותה שפה. אימצנו את הסטנדרט האינטרנטי החדש מארצות הברית, ואחרינו שאר אירופה, והקמנו את החיבור המרכזי בסרן בין אירופה לארצות הברית ב-1989, והאינטרנט הגלובלי באמת המריא. פיזיקאים יכלו בקלות לגשת לטראבייטים של המידע מרחוק מסביב לעולם, לייצר תוצאות ולכתוב עבודות במכוני הבית שלהם. אז הם רצו לחלוק את הממצאים שלהם עם העמיתים שלהם. כדי לפשט את שיתוף המידע הזה, יצרנו את האינטרנט בתחילת שנות ה-90. פיזיקאים לא היו צריכים יותר לדעת איפה המידע מאוחסן כדי למצוא אותו ולגשת אליו ברשת. רעיון שתפס ברחבי העולם ושינה את הדרך בה אנשים מתקשרים בחיינו היומיומיים. במהלך תחילת שנות ה-2000, הגידול המתמשך של המידע הגדול שלנו עבר את יכולותינו לאבד אותו בסרן, למרות שהיו לנו בניינים שלמים מלאים במחשבים. היינו צריכים להתחיל לבזר את הפטאבייטים של המידע על השותפים שלנו, כדי להפעיל מחשוב ויחסון מקומיים במאות מכונים שונים. כדי לתזמר את המשאבים המחוברים האלה עם הטכנולוגיות המגוונות, פיתחנו רשת מחשוב שתאפשר לנו לחלוק באופן שקוף משאבי מחשוב מסביב לגלובוס. זה מסתמך על יחסי אמון וחליפין הדדיים. אבל מודל הרשת הזה לא היה יכול להיות מועבר מחוץ לקהילה שלנו כל כך בקלות, שם לא לכולם יש את המשאבים לחלוק, והחברות לא היו צפויות שתהיה להן אותה רמה של אמון. במקום, חלופה, גישה יותר עסקית לגישה למשאבים לפי צורך, פרחה לאחרונה, שנקראת מחשוב ענן, שקהילות אחרות חוקרות עכשיו כדי לנתח את המידע הגדול שלהן. אולי זה נראה פרדוקסלי למקום כמו סרן, מעבדה שממוקדת בלימוד אבני הבניין הקטנות להפליא של החומר, להיות המקור של משהו גדול כמו מידע גדול. אבל הדרך בה אנחנו לומדים חלקיקים בסיסיים, כמו גם את הכוחות איתם ממשפיעים אחד על השני, דורשת ליצור אותם במהירות על ידי ריסוק פרוטונים במעיצים שלנו, ולכידת הנתיב שלהם כשהם חולפים ביעף כמעט במהירות האור. כדי לראות את הנתיבים האלה, הגלאי שלנו, עם 150 מיליון חיישנים, פועל כמו מצלמה תלת-מימדית מסיבית שמצלמת כל אירוע התנגשות, שזה עד 14 מיליון פעמים בשנייה. זה יוצר הרבה מידע. אבל אם מידע גדול היה בסביבה כל כך הרבה זמן, למה אנחנו פתאום שווים ושומעים עליו כל כך הרבה כעת? ובכן, כמו שהמטאפורה הישנה מסבירה, השלם גדול מסכום חלקיו, וזה כבר לא רק המדע שמנצל את זה. העובדה שאנחנו יכולים להסיק יותר ידע על ידי צירוף מידע מקושר ולהעיר על כישורים, יכולה לידע ולהשאיר פנים רבות של החיים היומיומיים, בין אם בזמן אמת, כמו מצבי תנועה או פיננסים, בתהליכים לטווח קצר כמו ברפואה או מטאורולוגיה, או במצבי ניבוי כמו בעסקים, פשע או בהתפשטות מגפות. כמעט כל תחום פונה לאיסוף מידע גדול. עם רשתות סנסורים ניידים שמקיפות את הגלובוס, מצלמות על הקרקע ובאוויר, ארכיונים שאוגרים מידע שפורסם ברשת, ולוגרים שקוראים את הפעילויות של אזרחי הרשת מסביב לעולם.
האתגר הוא להמציא כלים חדשים ושיטות לכרות את המאגרים הגדולים האלה, כדי לעזור בקבלת ההחלטות, לשפר הבחנות רפואיות ולענות על הצרכים והמאבים של חברת המחר בדרכים שאי אפשר לדמיין היום. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו וישארו סקרנים.